ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוט. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך, ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. הלא כל הארץ לפניך, היפרד נא מעלי, עם השמאל והימינה, ועם הימין והשמאלה. וישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר הירדן כולה, ויפרדו איש מעל אחיו. אברהם ישב בארץ כנען, ולוט ישב בערי הכיכר, ויאהל עד סדום. ואדוני אמר אל אברהם אחרי היפרד לוט מעמו, שא נא עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה וקדמה וימה. כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך אתננה ולזרעך עד עולם.